המשך מנשה 2, אנחנו פה מנהלים לחימה במרכז הכפר, פה 200. נכנסתי לכניסה ללוד, ואיך שהגעתי לכיכר בכניסה באזור תעשייה, באו אליי איזה 100 ערבים, שאלו אותי, אתה יהודי או ערבי? אמרתי להם ערבי. ראו שהמבטא שלי זה לא ערבי, רצו אליי לאוטו, התחילו לזרוק על היוונים. מזל ולא היה מכוניות מאחורה, עשיתי רוורס. נסעתי בפולגס ברוורס. כמעט נכנסתי באנשים, במכוניות, לא ראיתי כלום. ראיתי מוות, מוות, מוות. אתה יודע מה זה מוות? אנשים קופצים עליי עם אבנים, זורקים עליי אבנים.